הקודש בית עמוד שין כף ייחוד הרוחני והגופני בקודש. זה שייך ל-13 הפרקים שכולם מדברים על הקשר על עולם הקודש והחול. ייחוד הרוחני והגופני בקודש. האם אפשר לאחד את הגופני ואת הרוחני או לא? אולי זה שתי עולמות שעוינים אחד את השני. או זה או זה. עכשיו אפשר לעשות שלום ביניהם, אי אפשר לעשות שלום. מלחמה. בדעות היונקות מן החול. כלומר, פילוסופיה. שיונקת מן החול. הם לא קיבלו פילוסופיה מן השמיים. כשהן מתרוממות אל התוכן הרוחני, והם רוצים לעסוק, אותם הגויים, בעניינים רוחניים, מתעניינים בדברים רוחניים. הם רוצים לעסוק בפילוסופיה. פילוסופיה עוסקת בדברים רוחניים. או מיסטיקה. כל מאור במזרח הרחוק, כל מיני מיסטיקה. או במערב, כל מיני פילוסופיה. הרי הן עוזבות את התוכנים המעשיים והממשיים לגמרי. אז הם מפקירים את העולם החורי. הם מרחפים באוויר. כמו שפילוסופים שטוענים שהעולם הגשמי לא אמיתי, אמיתי למחצה לשליש ולרביע, וכן הלאה וכן הלאה, שהוא הזיה, שהוא לא מעניין, או מיסטיקה במזרח הרחוק, שהעולם הגשמי לא קיים, עסוקים ורק הרוחני קיים, אנרגיות, מכירים? כל מיני שיטות שחדרו למערב של טיפול באנרגיות שלא קיימות. זה אנרגיות מיסטיות שלא קיימות. ומרפים באנרגיות. אבל זה לא קיים. צריך לעשות מחקרים מדעיים. לא מעניין אותם המדע.
הם מרחפים. הרי הן עוזבות את התוכנים המעשיים והממשיים לגמרי. לאזול, לעזוב חלקית, ודאי. אבל אנחנו מסכימים שאדם לא צריך להיות משועבד למעשי ולחומרי. אבל אי אפשר לעזוב לגמרי. למה? מפני שאין כוחן יפה לכלול הכל בגודה אחת. הם לא יכולים. גם זה וגם זה. זה עולמות שונים. הם לא מצליחים. למה? באשר הן הדעות היונקות מן החול הולכות, נובעות ממקור שכבר הופרד. החול שלהם, כי הם יונקות מן החול, זה המקור שלהם, חול, והמקור שכבר הופרד. החול שלהם הוא חול שהוא הופרד בשורשו. זה לא חול מחובר אל הקודש. זה חול נבדל מן הקודש. משיגים שהוצאו מחוץ למערכת החיים המלאים, הכוללים כל העולמים. הם סיגים של חול שנפלטו ממערכות החיים המלאים, הכוללים כל העולמים. החול שלהם הוא חול סיגי. מה זה המערך? מה זה השורש הזה? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו. וחושך על פני תהום. ויאמר אלוקים יאר ויאר. והם יונקים מן התוהו. כלומר, המערכות, החיים, הכוללים, כל העולמים, הוצאו. מתי הוצאו? הוצאו. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו. התוהו ובוהו שסולק. אחר כך הקדוש ברוך הוא סידר את התוהו ובוהו. אנחנו מודים שיש פה תוהו ובוהו. אבל הקדוש ברוך הוא מסדר אותם. יהיה אור, יהיה זה, יהיה זה, יהיה זה, יהיה זה. והם תקועים בתוהו ובוהו. כלומר, וכאשר הם רוצים להינתק מן התוהו ובוהו, מהשיגים שהוצאו מחוץ למערכת החיים המלאים הכוללים כל עולמים, הם לא מצליחים לחבר אותם אל הקודש. כלומר, אצל בדעות האלה אין אפשרות. כנראה. כולל גדולי הפילוסופים, שיש שם שניות. אפלטון, גדול הפילוסופיה, וזה. יש שניות. חומר ורוח. אני לא בקיא. אבל הוא באותן
דעות שהן יונקות ממקור הקודש אצלנו, כל מה שהן יותר מתעלות, הכל מתעלה איתם. בהתחלה פחות. בהתחלה, מסילת ישרים, פרק א', החומר, הבל נטעה, נכון? ביטול. העולם הזה, מה שווה? מחיקה. מידת החסידות, פרק אביו, רוממות כל החול. לא אמרנו שזה בראשית הדרך. אמר, הוא אמר, כל שהן יותר מתעלות ממסילת ישרים פרק א', טוב, פרק א' הוא כולל הכל, פרק ב' לפרק א'. פרק א', השינה של יעקב אבינו היא קודש. הכהנים שאוכלים את הכהנים, את הקורבנות, זה קודש. שזה עוד לא התעלה. גם אנחנו שוללים את החומר. הבל ניטש, תראו את השטויות. ככה צריך בהתחלת הדרך. לא כמו שיעור בני עקיבא לכיתה ד' קידוש החול. זה לא לכיתה ד'. זה בשביל יעקב אבינו. הכל מתעלה עימם, והגוויות, הגוף, וכל כוחותיהם, מכשיריהם, אכילה, שתייה, שינה, וצביונם, כל מה שמצוין את הגוף, היופי, הכוח, מתעלה ומתקדש על ידיהם. כי הדעות שיונקות ממקור הקודש, הקודש הזה כולל חומת רוחני וגופני. אבל הם יונקים מן השיגים שהם לא בתוך הקודש. אז הם לא יכולים. אלא אם כן יתנתקו לגמרי. אז הם מרחפים. זה מין קודש לא בריא כזה. זה קודש שהוא נשמה בלי גוף. איך קוראים לזה? שדים. אחר כך נדבר על השדים. יש חומר בלי רוח, זה בהמה. ויש רוח בלי חומר, זה שד. זה לא משהו בריא, אמיתי. מרחב, דמיוני. כן, מי רוצה לשאול? גם את הדרך שיש מצוות, זה גם המצוות, אשר קידשן ממצוותיו. אבל לא בגלל שאני מקיים מצוות, אני כבר קדוש, אני מתקדש, לאט לאט, כמו שהוא אומר, ככל שמתעלות, הכל מתעלה איתה. כן. קבל את האמת ממי שאמרה, אבל זה לא אמת. מה נעשה? לא כל מה שהגויים אומרים זה אמת. ודאי. יש דברים נכונים שהוא אמר, יש דברים לא נכונים. יש דברים שאריסטו אמר נכון, ויש דברים שהוא אמר לא נכון. זה הוא אמר לא נכון.
זה הוא לא יודע. הוא לא יודע לרומם את החול אל הקודש. הוא לא יודע. בסדר? אין טענות. מתעלה ומתקדש על ידיהם ועולמים. בכל ממשיותם הנה מתעדנים על ידן. של מה? של הדעות היונקות ממקור הקודש. השם חפץ זמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר על כל העולמים. גם לפני כן ראינו דיברנו על בפרק הקודם גבורת הקודש, שיש קודש חזק שהוא כולל את הכל במקור אחד ונקרא קודש קודשים, כולל את הקודש ואת החול, ויש קודש, ויש שיונק מן החול והוא מפריד, הוא לא יכול להגד אותם. וכל מה שהחוט הנמשך ממרומי הקודש הוא מכוון יותר לעומת יושרו, הולך הוא סיגובו ומעקד את כל התוכנין המעשים והחיים, את כל הבריאות בפועל, את כל העולמים בסיור. החוט. מה זה החוט הזה? יש חוט. הוא לא מסביר מה זה החוט. הביטוי חוט זה חוט שיורד ממרומים, הקיצור. ממרומים, רומים, רומים, מיליונים, מיליונים, מיליונים. יש חוט שחודר. שחודר לתוך החול. יש קודש. יש רוחני, יש חול, אבל יש חוט שנמשך. חוט. יש תחנת הכוח, ויש חוט חשמל. אז זה נכון שהקודש הוא קודש והחול הוא חול. אבל מהחול, מהקודש, יש חוט שנמשך ממרומי הקודש אל מה? אל העולמים. הביטוי חוט אצל הרמח"ל. בספר אדיר במרום. החוט. מביא אור, וכן הלאה וכן הלאה. מביא קדושה, כזה מושך מן העליונים לתחתונים. ספר נפש החיים מדבר על החבל, חבל נחלתו. יש חבל. חבל זה מורכב מהרבה חוטים. מה? אפשר לומר, כן. חוט של חסד. גם באורות הקודש, ג' יוטט, קו, קף א', הפילוסופיה שהשיגה את החוק המוסרי הכללי של העולם, וכו' וכו'.
אז רגע, רגע. החוט מכוון יותר לעומת יושרו. כי החוט יכול להתפתל. פלונטרים. חוט ישר. הולך הוא סיגובו של החוט. ממרומים רומים. הוא מאגד את כל התוכנית המעשים בחיים. החוט. את כל הבריאות בפועל. את כל העולמים בציור. את כל התקוות ומסעות הנפשות הכלליות והפרטיות ומחברם יחד לטיפוס כללי. שלא ייפול סחור הארז ונשארים עומדים מחוץ לגוף הקדישה הכללי הנראה כמראה אדם. רק אותו... לא. ונשארים עומדים מחוץ לגוף הקדישה הכללי הנראה כמראה אדם. רק אותם הצללים הקהיים חלושי החיים והמציאות שלא יעצרו כוח בפנימיותם להיכלל בחטיביותם המיוחדת ומאוחדה והם מראים בהיפרדם ביותר את החטיביות האלה. הבנתם? שום דבר. כבר, החוט. תתפוס את החוט. אורות הקודש ג' כף ד' בתוך העיגולים עצמם, בתוך חוקי ההוויה המוכחים, בתוך חוקי הברזל האיתנים, שאינם משתנים בפעולתם על גוי ועל אדם יחד, חוקים, הפועלים מטובם על כל הרעים, ומקדיחים צדיק רשע וטוב לו, ומקדיחים בצד הבוער שלהם גם את הטובים והישרים, צדיק ורע לו, קודם רשע וטוב לו, ותוכיות פנימיות, רק היושר הולך ופועל. יש יושר בתוך העיגולים. הנם הולכים לתכונת היושר ובשבילו. זה פרק שנקרא רז היושר והעיגולים. אפשר לקרוא לזה יושר, אפשר לקרוא לזה חוט. חוט ישר. בתוך העיגולים, העולם, חוקי הוויה המוכחים, חוקי הברזל, אפשר לקרוא לזה החול, יש יושר, קו, אפשר לקרוא לזה קו. אפשר לקרוא לזה יושר, אפשר לקרוא לזה חוט. גם המותקפה, טבע העיגולים והיושר. במה שעצמות האלוקית זורחת בקירוב גדול, אין לומר טבע כלל, אפילו טבע רוחני מוחלט. לכן אין באוזן חותם פה, בחינות עיגולים רק יושר לבד. רק בהשפעות שנתחחקו הרבה כמצח ועיניים יש שם עיגולים, כלומר הטבע הרוחני שהוא מקביל לעומת החפץ החופשי העליון המבוע של הרצון המוחלט. איך אני לא הבנתם בדיוק כל המילים, אבל בערך. אז יש חוט שבא ממרומים, אתה בתחתונים תופס את החוט. אתה, העולם, העולם החומרי, המדינה, הגוף, תופס את החוט. מתנה שהחוט הוא ישר. אחרי את זה נתקל בכל מיני פינות. כלומר, ריבונו של עולם, הוא לא עזב את ההוויה. אומנם ההוויה היא גשמית. ויש עולמות רוחנים עליונים, אבל הוא זורק חוט. והחוט תופס את הדברים ומושך אותם למעלה. עם החוט, עם החבל, עם החוט, עם הקו. ו...
לחוט הזה הוא קשור במרומים, רומים, רומים, רומים. נמרומי הקודש. אבל צריך שהחוט ירד ישר לתוך ההוויה, ולא לכל כיוון. יסתובב למעלה בפלונטרים. וכל מה שהחוט הנמשך ממרומי הקודש הוא מכוון יותר לעומת יושרו, ישר ישר מכוון אל הקודש העליון. כמובן האדם לא יכול להמציא את החוט הזה. החוט הזה זה ריבונו של עולם. החוט הזה גם בתורה. היושר. אמר על הרבה פעמים דבר ליושר, ליושר, דרך האמצע, דרך היושר. הולך הוא סיגובו של החוט. כי החוט, סיגובו של מורמי הקודש, הוא מאגד את כל התוכנים המעשיים בחיים. מחבר, הם נאחזים בחוט. את כל הבריאות בפועל, פה, עולם הזה. את כל העולמים בציור. בציור, במחשבה, יש בפועל ויש עולמות, מחשבים, רעיונות, את כל התקוות ומסעות, ומסעות הנפשות הכלליות והפרטיות, ומחברם לטיפוס כללי. כולם מחוברים אל הטיפוס הכללי. מה זה הטיפוס הכללי? זה מוסבר בהמשך. לגוף הקדיש הכללי הנראה כמראה אדם. מעשה מרכבה של יחזקאל, הוא רואה מראה אדם. מה שנקרא שיעור קומה. האדם הוא עולם קטן, והעולם הוא אדם ענק. והוא רואה מראה אדם. יחזקאל הנביא. גופה קדיש הכללי, הנראה כמראה אדם. מחברם יחד לטיפוס הכללי. מה זה טיפוס? טיפוס של בן אדם. יצירה כזאת. כן? מה? טיפוס. איך כתוב אצלך? איזה מילה? דפוס. דפוס שמדפיסים. כן, אבל זה בתת. לא, טיפוס. טיפוס זה אופי. יצירה כזאת, שלמה. הטיפוס הכללי, שיעור הקומה השלם, שלא ייפול צרור ארץ. למה? כי הוא מחובר אל החוט. ונשארים, עומדים מחוץ לגוף הקדישה הכללי, הנראה כמראה אדם, לא הכל נתפס על ידי החוט, רק אותם הצללים הכהים, חלושי החיים והמציאות, שאין להם תפות, כוח לתפוס את החוט, שלא יעצרו כוח בפנימיותם להיכלל בהחטיביות המיוחדה ומאוחדה, כלומר הגוף הקדיש הכללי, השיעור הקומה העליון שנמשל לאדם, והם מראים בהיפרדם והם נפרדים, הם עבודים. הם מראים בהיפרדם ביותר, אז זה לא הולך? אז הם יחוץ? לא. הם מראים בהיפרדם, קוראים לזה קליפות, את החטיביות העליונה של האחדות הרעננה. הקליפות מעידות על הפרי, המחיה כל ומתעלה בכל וממרוממת ומעלה את כל החיים התולדתיים, היסטוריים, חברותיים, אמוניים ומחשביים. חברתיים זה כלכלה וכן הלאה,
וסוציאליזם ואימוניים ומחשבים, מידות טובות וכן הלאה. אז זה הקליפות שהן בחוץ. כמו ששאלת קודם, צריך לקרב, ולא הכל, יש דברים זורקים בחוץ. לא יבוא בכל עת אל הקודש, נכון? ראיתם את החוברת של הרב צביטאו. יש דברים, הם בחוץ, הם בחוץ. אין מה לעשות איתם. מופרדים על כן משלמות הצביון, הם לא אוחזים את החוט, הם לא מכוונים ישר אל החוט, הם סוטים הצידה, הם לא מחוברים אל הטיפוס הכללי, אל הגוף הקדישה הכללי ואת החטיביות העליונה של האחדות הרעננה. אותם הרעיונות הנלחצים מתוך רוחניותם החולנית. זה רוחניות שטחית, חלקית, פילוסופית או מיסטית. רוחניות חולנית. כן. מה? מלשון חולנית, חולה, חולה, חולה. הרוחניות החולנית, כן, זה רוחניות חולה, מיסטיות חולה. במה היא חולה? לטשטש את הממשיות את הממשיות המאוששות. היא חולנית בזה שהיא מתנתקת מן החול. כתוב בספר אורות, נכון? יש פסקה של אנשים שבמקום ללמוד גמרא הם לומדים עניינים רזיים ולא מבינים כלום, ואז זה מביא אותם לכפירה בעולם הממשי. זוכרים את הפסקה הזו? את הניות, המציאות, בכל ערכיה, בעניין האומה הישראלית ותקוותיה. במקום לארץ ישראל וזה, מרחפים, יהודים. פה הוא מדבר על יהודים, בעניין האומה הישראלית. מיסטיות חולנית, קבלה בלירה. הם לא ציונים. אם הם לא ציונים, סימן שכל הרעיונות שלהם זה רוחניות חולנית. מה נעשה? מפקירים את הארץ, את המדינה, את האומה, את הממשלה, את הצבא, השלמת העולם. בכלל העולם צריך לבנות. העמדת החיים וכל ערכיהם על בסיסם, את המשפחה, את הכלכלה, את הגוף, את הבריאות, את הגבורה. לא מדבר בגלות, גלות לא הייתה ברירה. עכשיו אז הם לא מבינים. עד כדי עומק האמת של שיבת ישראל ארצו, לא מבינים מה זה שיבת ישראל ארצו. תיקון עולם בתחיית המתים. תחיית המתים זה פה. בשביל מה להיות פה? אם פה זה לא שווה, זה שווה פה. צריך לתקן. והעברת טומאה מן הארץ. הארץ היא תהיה בסדר, תחיית המתים, בלי טומאה. גדולת היש כולו, מעשה ידי יוצר כל יכבוד השם לעולם, ישמח השם במעשיו. בהתחלה אמרנו דעות היונקות מן החול, פילוסופים וכן הלאה וכן הלאה.
עכשיו הוא מדבר על יהודים שיש להם רעיונות מיסטיים חולניים שמפקירים בחולו. פעם כתבתי חוברת פרקי משיח, זה שיעורים של רב ציודה על מלאכים יהודה לב בית על המשיח. מחק פרקי משיח, מחק משיח, כתב במקום זה, לא זוכר, פרקי מלכות. הוא אומר, אנחנו לא משיחיים, אנחנו ממשיים המעשיים, ציונים, ארץ ישראליים. טוב, זה לא... זה לא ודאי, ודאי. אבל ככה כשאדם אומר, משיחי, רעיון משיחי, מה חושבים עליו? מרחף. אז לא צריך לומר משיחי, כי אדם לא מבין. היה בן אדם אחד, היו לו משברים, נפשיים, פסיכולוג, אמר לו הפסיכולוג, מה חשוב לך הכי בחיים? הוא אמר, המשיח. החליט הפסיכולוג, שהוא פסיכי לגמרי, נתן לו כדורים חזקים, ונעשה פסיכי לגמרי. טרגדיה גדולה. כי הפסיכולוג הוא לא מבין, כשאני אומר משיחי, זה לא משיחי. זה ארצי, בניין הארץ, שיבת ציון, הוא לא מבין. אז הוא אמר לי, מחוק. לא לומר כך. והם הם תולדותיהם של אותם הרוחות המפחידות ומסערות את הרוח המיושב שאין להם גוף ויסוד הכללה גופנית בעצם מהותיותם. זה השדים או המזיקים, אותו דבר, שדים, מזיקים. עמוד תף רש א', הרוחות שאין להם גוף הם מזיקי אלמה, עירובין י' ח' בראשית רבה פרק כ' פרק כ' ד' זו החלק א' נ' ה' מזיקים. מזיקים, אומר הרב ז"ל, המון פעמים בעינייה, זה דמיונות חולניים. זה מזיק, זה חיידקים פסיכולוגיים, נפשיים, דמיוניים, חולניים. גם בספר הכוזרי, השדים הדמיוניים. גם הרמב״ם במורה נבוכים. האויב, האויב הכי גדול, הדמיון. לא הדמיון של הנביאים, הדמיון של האנשים. הם, הם תולדותיהם. מי זה הם? לא יודע, הרעיונות האלה. של אותם הרוחות, רוחות ושדים, מזיקים, המפחידות ומסערות את הרוח המיושב. חז"ל אומרים, הם גרים מחוץ ליישוב. יישוב, צריך לעסוק ביישוב העולם, יישוב הארץ. יישוב הארץ, יישוב העולם, וכולו. שאין להם גוף. מפקירים את הגוף, לא מעניין את הגוף. ויסוד הכללה גופנית. הם לא מכלילים את הגופניות. בעצם מהותיותם, לא מפני עילויים. הוא כל כך מעולה שהוא מעל הגוף. אלא מפני חיסרון השלמתם. איבד את החוט. והעקה הפנימית של חסרונם היסודי היא המאירה הדבקה בהם. החיסרון הזה של הגוף זה הכללה של המזיקים. שתכונת ההזק והחבלנות היא קשורה בסביונם, הם הם מזיקי אלמה. רוחניות מנותקת מן הגופניות. חריף. ושכלולם של ישראל בבניין בית המקדש. האומנם יושב אלוהים את האדם על הארץ? כן. שכלל את סביון הדעה מתנסית למעלה מן ההיגיון המצומצם. ההיגיון המצומצם. הוא לא מבין. אגב, גם נוח. כתוב ברש"י מביא, שהביא את הכל, כולל שדים. זה בהמשך. כרגע עוד לא הבאנו.
שדים. שיכלו להם שישראל בבינה בית המקדש, ובני ברדה ורדה, ובשיר של פגעים נתקדש. מה זה פגעים? שדים. כל המזמור מדבר על שדים. לא תראה מפחד לילה, מחצי אוב יום, עמי דבר, באופל ילוך, מקד ישור צהריים. וכל סיום בבינה בית המקדש, נויו של עולם ושכלו לו. כלומר, שלום המלך, הוא גם גייס את השדים. הוא גם השתמש בשדים, ביוח מלך השדים. השמדי. עמוד תפרש א', זבחים נון ד', שבועות תדווה, מדרש תהילים, פסיק תרבתי, חזית רשיר השירים, הכל מסיים למלך שלמה. אפילו רוחות, אפילו מזיקים, אפילו מלאכים. כלומר, הוא הצליח להחזיר בתשובה ולזכך גם את השדים. זאת אומרת, לחבר אל החוט, לחבר אל הגוף. רק שנייה. כן, מה אתה שואל? יש להם יותר גבוה, זה גם המסע של השדים כלפי הגוף? הגוף שלהם, החלק? כן, זה מה שהוא הצליח. אורות הקודש ג' קלמ"ב, מלחמת השכל והצללים. תמיד צריכים להילחם עם החושך לשחרר את עצמו מהממשלה של כוח התאווה, כוח הרשע, עיוור, הפועל ודולג, שט ומרחב בעולם, מפשט בכל עוזו את מרחבי מחשקיו על הגוף האנושי וכל כוחותיו, מגהר עליו בצלליו הרבים, הכפולים במאפלים, התאווה החומרית, התאווה הרוחנית החשוכה, לא אותה התאווה הרוחנית השואבת למרומים, לקודש, לנשגב, לתואר וזוך, אלא התאווה החשוכה הרוחנית, תולדה של התאווה החומרית המעכבת את כל מאור ממאורי הקודש העליונים שלא יתפשט ולא יחדור בנפש ובעולם, מספקת את כל הוודאות העליונה בכוח מחשקיה המיוסדים על יסוד שקר שלו רגליים, אלא שכך היא בונה את עליותיה בעבלה בענייני רשע וכסל, ומחזקת את ציורי אדם בהשקפת עולם מעופלת, עד שכל אור עולם נחשב לו כזר, וכל עמל האדם הוא להימלט מתוך מהפכה של סללי צל מוות, ובלעות שאול הללו של אלו הזוהמות מחשקת החומרי, מחשקת החומריות והרוחניות יחד, המתמזגים זה בזה, מתחברים ומזדווגים יחד כדי להוליד ילדי פשע, זרע שקר ודבקות הרעננה באלוהים חיים, באור תורה וחוכמה עליונה בזיו התואר העליון אשר למנה ניתנה מנשמת אלוקים ממרומים, תפריד את פועלי האבן, והתאווה הרוחנית לא תוכל להתחבר עם התאווה הגופנית, וכל אחד מהם בפני עצמה תיקשל ותיפול לפני הגבורה העליונה המתגלה מאור הנשמה מכל השם בכוח הקורא תמיד לכל תמימי לב מיישרים אורחותיהם, שימו פתאים וחיו ואישרו בדרך בינה. יש תאווה גופנית, יש תאווה רוחנית, ושלמה המלך הוא תיקן בבניין בית המקדש. אותם הדעות עצמם, שכשהן הולכות לצד הרוחני שבציור, הדעות השדיות, מתוך צמצום החול שלהם, מצמצמים את החול, לא מצילים את החול, אינן יכולות לאחד את כל היש בחוברת, החובר, ייחוד הרוחני והגופני, והתוכנים המעשים והיסודות הגופניים משתלפים מהם, הם מאבדים את החול. כמו כן, כשהם יורדות אל האפר ועוזבות את העליון, מתקשרות בסדרים המעשיים וברכות הגופניות, הם נעשים חומריים, אז תקלה הפוכה. כל מה חומרניות וזה, וזה, זה, חילוניות וזה, וזה, זה, מרקסיזם, לא יודע מה.
מיד נשמתי מהם כל תוכני הרוח. אין שום רוחניות. הכל חומרי. והשיקוע האפרי מתגבר עליהם עד כדי שנאה והכחדת של כל קדוש ונשגב. ושני הפכים. הקודש, הרוחניות החולנית והחומריות החולנית, שלא מסתדרות יחד, מתגלות בעומק צורתם. ושניהם להפסד וחבלה. כמו שקראנו שם בקוף למד ב' באורות הקודש ג' להפרדתה של שלמות החיבור הכללי של שמיים וארץ של כל עוז וכל הדר ואור הקודש מתאדר על הכל מתגדל על הכל ובמקום ירידתו לעמקי התחתיות שם הוא מוצא את כל מרום וקדוש בחול ובמקום עלייתו למרומי שפרירי גבוהים, שם הוא מוצא שורש, כל אשר ירד ונשפל. בקודש הוא מוצא שורש החול, בחול הוא מוצא את שורש הקודש. אם עסק שמיים, שם אתה. והציע שאול, הנך. עסק כנפי שחר, אשכנה הבחרית ים, גם שם יתרה תנדכני ותוחזני ימינה. והסקירה הזאת, הרוויה מתעללי האמת הנצחיים, היא העומדת לעד, ומעמדת עדי עד את שם ישראל. עם ישראל הוא העם שמבין את זה, גם שמיים, גם הארץ. אחד אלוקינו בשמיים ובארץ. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. עכשיו הבנתי. כאשר השמיים החדשים, והארץ החדשה אשר אני עושה עומדים לפניי, כן יעמוד זרעכם ושמכם. אני חושב שהרמב״ם אומר במורה נבוכים, תחפש אתה בתור עונש, שהשמיים החדשים והארץ החדשה זה מדינת ישראל לעתיד לבוא. ככה נדמה לי שהוא אומר. תחפש את הפסוק במורה נבוכים, השמיים החדשים והארץ החדשה. מה זה שמיים חדשים? וואי, מה זה התורה נצחית? ודאי נצחית. כן, מה אתה שואל? מה שכתוב במשפט הישן, כשהם מתרומות אל התוכן הרוחני? מה זה התוכן הרוחני הזה? תוכן הרוחני זה לימוד דברים רוחניים, עליונים, מופשטים, זה הקודש. כן, הרוחני, ייחוד הרוחני והגופני. הרוחני כולל את הגופני, הגופני כולל את הרוחני. הם חברים, הם ידידים. הרוחני מחיה את הגופני על ידי החוט. יש לו חוט. החוט, יש לו קו. מצאת? השמיים החדשים והארץ החדשה? מה? חלב שני כפתה. הנני בורא את ירושלים. כמובן, עטר את ירושלים. רק הוא לא רצה לומר כדי שלא יריבו. מורה נבוכים בית כפתת. אז מה הוא אומר עם מדינת ישראל? הוא לא אמר מדינת ישראל, אבל הוא אמר ירושלים. ירושלים, שמחבר שמיים וארץ. יכול להיות שהרבבתי. ירושלים, בסדר. הוא בונה את ירושלים, בסדר, נו. שיבת ציון, בניין הארץ, בונה את ירושלים, הוא לא... טוב, אותו דבר, ירושלים, ארץ ישראל, עטרת ירושלים, אה? יש התפתחויות של הקודש, יש התפתחות של הקודש, יש דברים שנשארים בחוץ, יש
יש דברים שהם בחוץ, ודאי. זה, יש חול לא מחובר לקודש, כמו אתאיזם, בכל מיני שטויות. ויש קודש שלא מחובר לחול. אין כל מיני מיסטיות מוזרה. תחזור המלכות. שיבת המלכות. זה בית כפתת? שיבת המלכות. זה כן, מדינת ישראל. שמיים, וזה מדינת ישראל שמחברת את החול ואת הקודש. קולות זהו. גמרתי יפה, מה? תמיד בסוף שיעור. רצה הקדוש ברוך הוא לבדוק את ישראל ואחת הרב יסור על דברי אמרי כדי שלא ישאלו עוד שאלה. בסדר, הבנו.